שמי שירלי משולם, אני עוצרת תערוכת התרחשות בגלריה פירמידה. זאת תערוכה משותפת לקילי קורן ויניב זלוף. התערוכה ממוקמת בשלושה חללי תצוגה, צמודים זה לזה. שני חללי התצוגה המשניים משמשים תערוכות יחיד לכל אחד מהאמנים, צילום וציור, והחלל המרכזי משמש תערוכה משותפת שבה מוצבות עבודות צילום לצד עבודות ציור של קילי ויניב, והם למעשה מייצרות אפשרות לקריאה משווה שמאפשרת סוג של גלישה של ציור לתוך הצילום. יניב וקילי מעולם לא הכירו זה את זו, אבל כשראיתי את עבודותיהם החלטתי שיש כאן פוטנציאל גדול לתערוכה מאוד מאוד מיוחדת, תערוכה שהיא למעשה תערוכה בתוך תערוכה. כאשר מציבים עבודות של קילי ושל יניב זה לצד זו, פתאום מתגלים קשרים תכניים ואסתטיים משותפים. מוטיבים כמו היער, האגם, הספינה, המרחב האורבני, משמשים עבורם יסודות סיפוריים דרמטיים שמוטענים בסוג של התרחשות, התרחשות שעומדת לקרוא או התרחשות שקרתה. וכשראיתי את הפוטנציאל הזה, הבנתי מהר מאוד שתהיה כאן תערוכה בהחלט מאתגרת ומעניינת, כאשר כל עבודה יש לה את העוצמה ואת הנוכחות העצמאית שלה, אבל כאשר מציבים את העבודות שלהם ביחד, נוצרת מעין זווית חדשה מעניינת לקריאה, להתבוננות, לאסוציאציות.